אז מה קורה חברים? והיום אנחנו נלמד לעשות במוד הזה. אוקיי, אני רק אכנס אין עוד. אני רק אכנס לכאן. הנה. אוקיי, אז חברים תראו. אתם צריכים לחכות כאן 10 דקות. סבבה, אני פשוט חיכיתי כבר, ואז ללכת לכאן, ואז תראו לכם פה את הידית הזאת. ונכון יש לכם את השלבים, בין שלבתם אני 220 ומשהו, 229. אתם פשוט לוחצים על זה, ואתם תקבלו את זה, פשוט אני כבר עשיתי את זה, אין לכם סימן של עץ למעלה, ואחרי שעשיתם את זה, רק אחרי שעשיתם את זה, תלכו לכאן, יש לכם פה ידית כזאת, סבבה? פשוט תגבו אותי, נראה לכם. תסתכלו. רגע, איפה זה? אלה. אוקיי, גידי חברים. לכו לשירותים האלה שם, ואתם תראו, לכו מאחורי זה, אחרי שתסתיימו את זה, לכו מאחורי זה, כאן, חצו, הנה, חצו כאן, ואתם תקבלו סימן של עץ למעלה, אותו דבר, וזהו, זה היה הטיפ. אתם רוצים לראות עוד סרטונים של לראות אותי משחק פורטנייט, שימו לייק ועוקב, ואני אראה לכם איך לשחק. בואו נחלק 2 בין לשחק. אוקיי, ביי חברים.